נתון לנו שבסיס הכסף במשק M0 שווה 20,000 שקלים והציבור מחזיק מזומנים בסכום של 12,000 שקלים ויחס הרזרבה במשק הוא 20%. ונדרש לחשב את רזרבות הבנקים, לחשב את D שזה פקדונות עובר ושב ולמצוא את הקשר בין רזרבות הבנקים ל-D שזה פקדונות עובר ושב. אז איך אנחנו מחשבים את R? כדי לחשב את R, אז אנחנו אומרים כזה דבר, שלמעשה R שווה ל-M0 פחות C, אז R שווה ל-20,000 פחות 12,000, R שווה 8,000. כלומר, המשלים של 12,000 לבסיס הכסף ייתן לנו את ה-R. אז בדוגמה הזו, הרזרבות הבנקים הם 8,000, כי 8,000 ועוד 12,000 שקלים שווה בדיוק ל-20,000 שקלים. עכשיו אומרים לנו חשב את D. איך אנחנו מחשבים את הפקדונות עובר ושב? אם יחס הרזרבה הוא 0.2 ורזרבות הבנקים הם 8,000, אז אנחנו יכולים למצוא את הפקדונות. רזרבות 8,000 חלקי 0.2, זה ייתן לנו את סך הכל הפקדונות. 8,000 חלקי 0.2 יוצא 40,000. 40,000 זה סך הכל הפקדונות. אנחנו יכולים להגיד ש8,000 כפול 1 חלקי 0.2 זה נקרא מכפיל הפקדונות. זה מכפיל פקדונות. מכפיל פקדונות זה 1 חלקי יחס הרזרבה. 1 חלקי יחס רזרבה שווה למכפיל פקדונות. אז דרך מכפיל הפקדונות אנחנו יכולים למצוא את סך הכל הפקדונות. 8,000 כפול מכפיל הפקדונות שווה 40,000. אז הנה מצאנו את D, וגם בדרך מצאנו את הקשר בין רזרבות הבנקים לבין הפקדונות. עכשיו אנחנו יכולים לסרטט את מאזן הבנקים. נסרטט את מאזן הבנקים, אז יש לנו מצד אחד רזרבות שמצאנו שהן 8,000, מצאנו שהרזרבות הם R שווה ל-8,000, מצאנו שהפקדונות 40,000, אז כאן אנחנו יכולים לחשב את ההלוואות. פקדונות פחות רזרבות שווה להלוואות, אז 40,000 פחות 8,000 שווה 32,000, זה פה 40,000, וכאן זה 40,000. אז הנה, אז מצאנו את הפקדונות, מצאנו את רזרבות הבנקים, מצאנו סך הכל את הפקדונות. עכשיו אנחנו גם יכולים להתקדם שלב ולמצוא את כמות הכסף במשק. מהי כמות הכסף במשק? ההגדרה של כמות כסף M1 שווה ל-D ועוד C, כלומר לפקדונות ועוד מזומנים בידי הציבור. אז כמה הפקדונות מצאנו שהם 40,000, נתון לנו ש-C זה 12,000, ראינו את זה בנתוני השאלה, אז בסך הכל כמות הכסף במשק היא 52,000. זו כמות הכסף במשק. אז יש לנו מה שלמדנו מכאן. אם יש לנו את הרזרבות, איך אנחנו יכולים למצוא את הפקדונות? אם יש לנו פקדונות ורזרבות, אנחנו יכולים למצוא את ההלוואות במשק. כל זה בהנחה שהבנקים תמיד שומרים על יחס הרזרבה, כי כשהם שומרים על יחס הרזרבה זה חייב להתקיים שה-R חלקי D שווה ליחס הרזרבה. אז מה זה פה יוצא R חלקי D? אם נחלק 8,000 ב-40,000, נקבל שזה 0.2, שזה בדיוק יחס הרזרבה. ומה זה סך הכל כמות הכסף? זה פקדונות, עובר ושב, ועוד מזומני בידי הציבור, אז זה יוצא 52,000 שקלים. עכשיו יש לנו ביטוי גם של עירוי פנימי ועירוי חיצוני, ועליו נרחיב בהמשך.